הפוגה קלה של כמה ימים, שוב פעלו כוחות צהל בג'נין ובמחנה הפליטים, עימותים התפתחו במקום. שלום לאלוף במילואים עמוס גלעד ולחזי סימן טוב. חזי, מה קרה הלילה בג'נין? כוחות גדולים של צהל הגיעו לג'נין ולמחנה הפליטים ג'נין בעיר, לבצע מעצרים סיכוליים קודם כל, ולבצע את הפעולות שלהם על פי מידע מודיעיני מדויק, לעצור אנשים שמתכננים או רוצים או בכוונתם לבצע פיגוע, וגם להמשיך את הפעילות במחוז ג'נין עצמו, שהוא המוקד לפעולות סיכוליות במבצע שובר גלים שממשיך, המבצע של צהל עד לפחות, עד אחרי יום העצמאות. צריך לומר שבמקום הזה באו גם לחפש את אביו של המחבל שביצע את הפיגוע מדיזנגוף, רעד חזם, שעדיין לא הגיעו אליו, חיפשו אותו כבר כמה פעמים, והוא מגיע וממשיך להסית ולאיים בג'נין, הנה. احنا بندافع عن وطننا وارضنا ومصرنا بينا كيف تشوف تاني بدافع الاحتلال ولا اسمع لا ناخذها على محمل الجهل ونحن نتربص بكم اي يصيبكم الله بعذاب من عنده او بايدينا وتربصوا انا متربصون والله لنهزمهم ان شاء الله وقريبا עמוס, שלוש פעמים צהל חיפש אותו, והנה הוא בגלוי מול המצלמות וככה. עדיף שלא ימצאו אותו. למה? כי הוא יהפוך לגיבור גדול. אבל הוא כבר, עמוס, אתה רואה. לא, זה כלום. הוא יכול... תשמע, זו הופעה מתגרה בישראל. אני רוצה להגיד, לא, זה לא מעניין. מה שמעניין הוא שצבא עם השבק מחפשים מחבלים שיכולים להתפוצץ בתל אביב, או לראות, או להרוג, או לרצוח, והתוצאות הן מאוד טובות. סך הכל בישראל שורר שקט, חג הפסח, 1.5 מיליון אנשים נפשו. יש גם טיפול בינתיים נכון בהר הבית, שהוא בעצם פצצה אסטרטגית, שוב צריך לחכות ליום שישי ויום שבת, הכל, אבל מערכת ארוחה, התבונה והעוצמה, פטפטת ורטוריקה של מישהו, תראה, האיש הזה היה בכיר. הוא היה בכיר במנגנונים של הרשות הפלסטינית. רגע, הוא לא סתם בכיר, הוא היה מפקד, כמו מחת שכם כזה. כן. האיש הזה הוא יעצר, והוא עבר להערכת מעצר. והוא יהפוך לגיבור ויערער את מעמד אבל הראשי. אבל עמוס, מה שאתה אומר, נורא מוזר. לפי ההיגיון הזה, אנחנו לא צריכים לעצור אף אחד, כי הם עלולים להיות גיבורים. אם הוא היה מחבל ממש, אני בטוח שהוא יעצור. אוקיי, חזי, מי שמאוד... דווקא זה מאוד מרשים אותי. זאת אומרת, לא שאולי... מה מרשים אותך? אני אגיד לך, שהם מתמקדים בעיקר. העיקר זה לפגוע במחוללי טרור, מחוללי רצח, ולמנוע רצח, כי כל רצח מביא עוד רצח, וכל רצח שאתה מסכל מרתיע אחרים, וזה גם מוריד את גובה, את המוטיבציה לפגוע בנו מעזה, כמו שדיברנו. ובסך הכל יש פה תמונה של הצלחה, מערכת הביטחון רק היא משקיעה בזה כוחות אדירים. חזי, בינתיים, הניע מעזה כל הזמן מעודד את גל הפיגועים, מסית לעוד פיגועים. הוא נמצא מחוץ לעזה, אבל קודם כל רק מילחת על אביו של המחבל, אתה רואה שהוא בא עם כובע כזה ומעיל, הוא יודע שהוא מבוקש, ולכן הוא גם מתנהל בתור מבוקש. اسماعيل اني يوسف روشا لشكام دينيت של חמאס חמאס מלבית היצרים מסיטה ממשיך לקרוא לפיגועים גם של ערביי ישראל הנה موجه العمليات البطوليه في داخل ضفتنا وفي قلب الكيان الصهيوني هذه العمليات هي عمليات جماعيه وعمليات فرديه هي خيار استراتيجي צריך לומר שמערכת ההסתה הזאת של חמאס פועלת, והיום, הלילה, לילת אל-קדר, זה לילה חשוב ביותר לקראת סוף חודש הרמדאן, גם באל-אקסה, גם בהר הבית, גם בשטחים וגם במקומות אחרים. יש תחושה יותר של מתיחות, ונדמה לי שהתחנה הבאה יום שישי הקרוב, יום שישי האחרון של רמדאן, הוא יום אל-קודס שקבעו האיראנים, יום ירושלים הבינלאומי, ונאומים של נסראללה, ונאומים של חמינאים מאיראן, והדבר הזה מלבט היצרים עוד יותר, כאשר חמאס נכנס להסתה הזאת וקורא לבצע פיגועים. תראה, זה מסוכן, כי יש פה אסטרטגיה של חמאס. כלומר, ההסתה של... לא, שלא. כי ההסתה של חמאס זה דלק בלהבות גבוהות שאמורות לצאת, לפרוץ על רקע דתי מירושלים, שזה יכול לפגוע בנו בכל העולם המוסלמי. ולכן, הדברים האלה חשובים. עכשיו, שים לב למדיניות של החמאס. להסיט ולהציד ולערער את ישראל, זה האידיאולוגיה והאג'נדה, אנחנו חוזרים על זה כל פעם. הם כרגע לא נכנסים לאימות עם צה"ל, כי אימות עם צה"ל הוא לא משתלם להם. לכן הם עוסקים בהסתה, בעזה. עכשיו, עזה זה לא מסעת נפשם, מסעת נפשם זה לערער את ישראל כולה. זו האידיאולוגיה שלהם, זה האג'נדה שלהם. אם אתה שואל אותי בהשוואה לאיש ההוא, אלה הדברים המסוכנים שצריך לתת להם מענה. המענה שאתה יכול לתת זה באמת... פעולה נמרצת בעיקר למוקדי טרור, אבל ההסתה הזאת אסור לשכוח אותה. יש פה הרבה מסקנות שצריך להפיק, כי יש פה מדיניות כפולה. מה למשל להסיק? תראה, החמאס זה מין
אני קודם כל שמח שמערכת הביטחון החזירה את 20,000 הפועלים. כי פגיעה בפרנסה היא לא רק שהיא לא מועילה, היא מזיקה. אין קשר בין הדברים. בסוף ראש הנחש זה ישמעיל עניה, והאנשים שנמצאים בעזה ומסיתים, ולא רק מסיתים, אלא מפעילים צירי טרור, מה שקוראים בלשון המקצועית, קרי, מחבלים כדי שירצחו. כרגע ראש המאמץ שלנו זה למנוע את הפיגועים האלה, זה לב המאמץ, ולתת מענה לגדר. אבל משקיעים בזה המון כוחות. בסוף צריך לחשוב על אסטרטגיה ארוכה. אני חושב שאנחנו והחמאס, ישראל והחמאס, על מסלול התנגשות, אבל זה מחייב מחשבה עמוקה שאני מעריך בזהירות שלא תהיה. כי אם אתה רוצה, היא לא תתקיים, כיוון שהיא קשורה גם בחשיבה מדינית. אתה לא יכול לקרוא לאבו מאזן טרוריסט כשהוא משתף איתך, בתאם איתך, סליחה, תאום ביטחוני, אתה חייב לחשוב על איזשהו אופק מדיני, אתה חייב לחשוב על כל מיני דברים שפוליטית אין סיכוי שיהיו. אז לפי שאתה אומר, אפילו קצת נוח לנו שיש את החמאס, כי הם אויב ברור. לא, יש כאלה שחשבו שזה נוח, אבל הם טועים. כי כשאתה מלטף צפה בגלל שהוא יפה, הוא בסוף מקיש אותך. בדיוק. משפט שאני אקח איתי. תודה, עמוס. אוקיי. תודה, חזי. תודה.